שלום לך מאזין וכל טוב. כבוד הרב, נפנה לשאלה בפקס שנשלחה אלינו מרבי יוסף גרג'י. ישנו סידור הנקרא איש מצליח ועבודת השם, אשר שינו בו שינויים רבים ורובם כמנהג האשכנזים, כמו סבדיינו מטובך בקמץ ועוד רבים, וכן שינו שאם יסתם אחד מהם בפתח, כמו כן חסום, חסום בסמך פי סתם במקום חתום ועוד ועוד. שאלתי כמה רבנים, וביניהם את הרב יוסף חי מזרחי, שליטה, מחבר סידור עוד יוסף חי, עם השינויים נכונים, ואמרו לי שרבים יצאו נגד השינויים, וגם כבוד הרב. והרב מזרחי ראה לי כמה תשובות ארוכות שכתב להוכיח את צדקת הגרסאות שלנו, ועד רבה שחלק מהשינויים שלהם הם טעות גמורה. רצוני לשאול, אם תרמו לבית הכנסת סידורים הנ"ל, האם מותר לי כגבאי להוציאה מבית הכנסת, או מה לעשות בהם? אני רוצה להיות להיכנס לתוך מחלוקת. הגאון הגדול, עטרת ראשנו, הרב מאיר מזוז המכונה נאמן, הוא אחד מגדולי הדור. ידעו רבותיי שהוא גדול מאוד בתורה, והווה זהיר בגחלתן של תלמידי החכמים שלא תחרבה. אני, כשאני רואה אותו, אני כופף ראשי וקומתי בפניו. אני מעריץ גדול שלו, ואני אוהב אותו אהבה עזה מאוד, ואני יודע כמה הוא תורם בשביל הפצת התורה, כמה הוא תורם בשביל המסורת של אבותינו הקדושים, כמה הוא נלחם על הצדק, האמת והיושר. אבל תדעו מוריי ורבותיי, שהתורה היא מונחת בקרן זווית, כל הרוצה ליטול יבוא ויטול. אין לנו בעלות על שום דבר בתורה. אני בטוח שהרבה דברים לא נעשו על דעתו. למשל, זה שכותבים על סידורים מסוימים, ואני לא מדבר כעת דווקא על סידור איש מצליח, יש גם סידורים אחרים, שכותבים שם על הסידור כמנהג הספרדים ועדות המזרח, שקר ענו ושקר דיברו. לדעתי, זה איסור גמור שעשו כן. וזה אפילו לא מנהג ג'רבה, ואפילו לא מנהג טוניס. אני שאלתי רבים מחכמי ג'רבה וטוניס, אמרו לי, בטוניס לא היינו מתפללים בנוסח הזה. שום פנים ואופן. יש דברים שכן, יש דברים שלא. אני שוב אומר, אני מעריץ גדול, אפר אני תחת כפות רגליו של הגאון, רבי מאיר מזוז. אני אוהב אותו ומכבדו, מתפלל יום יום לשלומו ולבריאותו האתנה. אני יודע כמה הוא אמיתי, כמה הוא אהוב, כמה הוא יקר בעיני רבים מגדולי ישראל, ובפרט בעיניו של עטרת ראשנו מרן הגאון רבנו עובדיה יוסף. אבל מוריי ורבותיי, עלינו לדעת שאין שני מלכים משתמשים בכתר אחד, ואי אפשר להרבות מחלוקות בישראל. יש לנו את עטרת ראשנו מרן מלכה, ירום הודו ויעלה קרנו, הוא רבנו עובדיה יוסף, יחיד בדורו הוא. ולא רק בדורנו זהו יחיד, גם בדור שעבר. כך העיד עליו הגאון רבנו עזרא עטיה, זכר צדיק לברכה, עוד בשנת תשין י"ב, לפני 50 שנה. אמר עליו את המילים האלה, שהשמש כבר זרחה. לפני 50 שנה אמר עליו את המילים. אין כברה שיכולה לבוא ולחסות אותה. תראה את אותו צדיק רבי עזרא עטיה, מה הוא ראה לפני 50 שנה. היום אנחנו יודעים שאם יש תורה בישראל, אנחנו יודעים שאם יש תורה ביהדות הספרדים, אנחנו יודעים שאם יש היום יהודים מעדות המזרח שומרים תורה ומצוות, זה בזכותו של מרן. אם יש היום ישיבות שמלאות ספסלים של תלמידי חכמים, ואם יש עשרות ומאות תלמודי תורה, כן ירבו וכן יפרצו, זה בזכותו של מרן. אני זכור, אני כשהייתי ילד עוד בגיל 5, איך שמרן היה מתקטט רגליו מבית כנסת לבית כנסת, בעיקר בימי שבת, שאז האנשים היו פנויים, היינו סופרים, אני ובנו רבי יעקב, היינו רצים אחריו, 12 שיעורי תורה, מליל שבת עד מוצאי שבת. 12 שיעורי תורה. ב-24 שעות, 26, 27 שעות שסביב השבת. מי יספור את התורה שהוא מרביץ? זאת ועוד, כמה גדול הוא בתורה. הגאון מצ'ובין, שהיה נקרא שר התורה לפני 40 שנה, אמר, שאמר לו הרב מבריסק, שבאמת באמת לא ידעתי שיש גדול כזה בדורנו, ובפרט אצל הספרדים. ככה אמר הרב מבריסק עליו. ואם הוא פוסק מה שפסק, ויש את הסידורים שלו שהם
הסידור חזון עובדיה שנתפס על ידי בנו ידידנו רבי יצחק, והסף סידור יחווה דעת על ידי בנו ידידנו הרב דוד, שרבנו בעצמו עבר והגיע כל מילה וכל אות. אנחנו לא נוכל לבוא ולשנות, לא נוכל לבוא ולהזיז אפילו קוצו של יוד. ראשית חוכמה כותב בקוץ היוד של האלף, אות אלף, יש לה יוד למעלה, ליוד הזאת יש קוץ, תלויים 100 מיליון עולמות. אז צבע חשוב, אם מישהו מזיז איזה דבר, מה הוא עושה? זאת ועוד, הגאון חידה עליו השלום בספרו שאלות ותשובות יוסף אומץ העריך מאוד מאוד בתשובה אחת ארוכה שאין לנו לדקדק בתפילה וללכת אחרי הדקדוק, וכתב על אלה שמדקדקים שהם עליהם נאמר כי יצא הקצף, שהם מדקדקים, הוא אומר שהם אין להם שכל, שהם משנים, הם טעו במדבר, אז הוא אומר טעו במדבר, כך קרה להם, ששינו במקום משנים נקדישך ונעריצך, באים להגיד נקדישך ונעריצך. וכלל ידוע הוא בידינו שיש איסור להוציא לעז על הראשונים. כל דבר שנהגו בדורות הקודמים, אם אנחנו נבוא ונשנה, אנחנו מזלזלים בכבודם של ראשונים, שכאילו הרבנים שהיו לפנינו לא יודעים להתפלל, כאילו חס ושלום הגאון חידה לא ידע להתפלל, הוא לא ידע שזה טעות, אנחנו באנו ואנחנו משנים ומתקנים את מה שהוא התפלל. וכאילו רבני יוסף חיים, שבו יש לו תשובה ברב פעלים על זה, הוא כותב ששאלתי לרבי אליהו מני, גם כן הוא מסכים איתו שאסור לשנות. כך כתב גם מרן שיבדל לחיים טובים בשוט, בספר חזון עובדיה על הגדה של פסח לגבי אמירת בורא פרי הגפן, שאפילו שלפי הדקדוק יש לומר הגפן, אנחנו לא אומרים הגפן אלא הגפן, התימנים או האשכנזים אומרים הגפן, אבל אנחנו הספרדים כך נהגו אבותינו, וזה לא מנהג של עמי הארץ, זה מנהג של גאוני העולם. מה כל הדורות, אתה יודע כמה גדולי העולם היו, אלפים רבים של חכמי ישראל 500 שנה כך התפללו, זה הנוסח שהם כך קראו וכך התפללו. שמחכם בתורתך ועל החלך ועל מעונך ועל דבירך, אנחנו נבוא היום ונשנה. עכשיו יש בעיה אחרת, בעצם השאלה של הגבאי, אני קשה לי מאוד לענות מעל גלי היתר, שלא ישמע שכאילו אני יוצא במחלוקת, אבל אני רק אצטט מה שאמר לי פעם הגאון רבי בן ציון אבא שאול, כך שמעתי מפיו, שיש איסור בבית הכנסת אחת להתפלל בשני נוסחאות, כלומר יעלה חזן אחד בשחרית יתפלל בצורה כזאת, חזן שני במוסף בצורה כזאת, חזן שלישי במנחה תפילה כזאת, אחד יעלה יאמר שמחה בתורתך, אני אומר שמחה בתורתך, לכן כל אחד מוסיף היום שיהיה עוד שמח במהרה בימינו בברכת המילה, במקום להגיד על כן אל חי חלקנו צורנו צווה להציל זרע הקודש ידידות שאבנו משעת, שינו וכתבו ציווה. נכון שיש תשובת רב היי גאון בזה, אבל כבר כתבו כל הפוסקים שאנחנו לא נוהגים כך, כך מרן השולחן ערוך, עיין בסוף הסמכות חלק ב' בהלכות מילה לרבנו יצחק יוסף שהעריך בזה, וככה ידוע שזה המנהג המקובל מאות בשנים בירושלים, שלא להגיד כמו רב היי גאון להגיד ציווה להציל אלא צווה. למה הם באו ושינו ועושים שינויים? ועוד בא אחד, מה עשה? רצה לצאת את זה כל הדעות אנדרוגינוס, צווה ציווה, מה אמרתי לו? תחליט או צווה או ציווה, מה זה? הכן חי חלקן, אין לזה שום משמעות, הכן חי חלקן צורנו צווה ציווה להציל את יזוד זרע הקודש זהרנו משחת אמן בריתו ששם בבשרנו. אנחנו אומרים צווה, מתפללים על התינוק הזה שיהיה צדיק, שיהיה שומר ברית, אז אומרים צווה, בבקשה ממך אתה ריבון העולמים תצווה להציל זרע הקודש ידידות שאבנו משעת. אז עכשיו באים עושים לי פלפולים שממשמעות סוף הלשון לא משמע כן, אדוני לא, אין לנו פלפולים, כבר כתב הבח שאנחנו מסורת אבותינו לא משנים, וכתב החתם סופר חדש אסור מן התורה, לכן מעיקר הדין זה איסור, כך אמר לי חכם בן ציון, אני מדבר בשמו, שפתותיו יהיו דובבות בקבר, זכותו תעמוד בכם ולנו. אמן. הוא עליו השלום אמר לי שאם באותו בית הכנסת עושים שתי שיטות עוברים איסור דאורייתא של
ולא יהיה כקורח וכעדתו. אסור לשנות מפני המחלוקת. נקודה. בדוגמה, לפעמים יש הפטרות שונות. אז יש מקהילה מפטירה הפטרה כזאת, יש קהילה מפטירה הפטרה כזאת. והחזן או זה המפטיר קורא את אותה הפטרה, אסור לך לקרוא הפטרה אחרת. ואם יש קבוצה שקורא הפטרה אחרת, עוברת עוד איסור שלא תתגודדו, לא תעשו אגודות אגודות, שזה איסור דאורייתא. לכן זה אחד הדברים שנשתכחו היום בדורנו. ובעבונתנו הרבים כל אחד בונה במה לעצמו. כל איזה אברך צעיר, אפרוח שלא נפקחו העיניו, ולא גידל אפילו חצי זנבו, נהיה לי כבר עורך סידורים, והוא מחליט, כותבים כל מיני מנהגים שאין להם לא שורש ולא ענף. את רואה הסידורים מלאים כל מיני קשקושים. מביאים בשם ספר מעשיות, איזה שוטה אחד כתב ספר מעשיות על הרב מרדכי שרעבי, שרוב הסיפורים שם שקר. אני הכרתי את הרב מרדכי שרעבי. רוב הסיפורים שם לא אמת. כותב בשמו איזה דבר. זה מפה פוסקים הלכות, מספר סיפורים פוסקים הלכה. הלוקאים על הנבח כותב, הם פוסקים הלכה לא מן האגדה ולא מן הסידורים. ריבונו של עולם, לא יודע איזה בורות ועם ארצות נהיה בדור שלנו. כל אחד קופץ, הדיוט קופץ בראש ופוסק. יש לנו את מרן שהוא פוסק הדור. מי יכול להורות הוראה בפני רבו? זה אומר, חס ושלום, שלא יהיה בגדר הוראה בפני רבו, מה כתוב עליו חס ושלום, לא תלוציא מפי. נורא והיום, איך אפשר? ועוד, איך אפשר? איפה לא תשיג גבול רעך אשר גבלו ראשונים? איפה איסור של אל תיטוש תורת אמך? עוברים כאן על כמה איסורים. לכן צריך לעשות פה בבית הכנסת, כולם מתפללים לפי נוסח, או יחווה דעת, או חזון עובדיה, או תפילת ישרים. תפילת ישרים, עם כל התקלות שהיה בו, הוא דווקא טוב. לא כמו הסידורים החדשים האלה, מוכרים אותם, מפזרים אותם לאלפים ולרבבות, וזה גם לא יפה נגד מרן. מרן דבריו יבטלו בחייו, ככה אנחנו, זה הטובה שאנחנו מכירים לו, על כל החסד שהוא עושה איתנו, על כל התורה שהוא מרביץ בנו, על כל התמיכה שהוא נותן לציבור יומם ולילה. אני יודע כמה הוא מוסר נפשו יומם ולילה על התורה. אני אספר לך רכבי אברהם, כן. שבוע שעבר זכיתי להיות מוזמן אצלו הביתה ביום רביעי שעבר. חזרתי מחולון מהשיעור. הגעתי אצלו הביתה, היה אחרי 11 וחצי בלילה. נכנסתי אל הקודש פנימה, והוא היה יושב ולומד, היה לפחות 10 ערימה של 10 ספרים פתוחים לפניו. זה על גבי זה. נכנסתי, הוא לא הרגיש שאני נכנסתי. ישבתי מולו, לקחתי ספר, ולא הפרעתי לו ולא דיברתי, אפילו שלום לא אמרתי. ישבתי שם בפינה, פתחתי ספר ולמדתי חצי שעה על השעון עד 12:15. והרב לא הרים את עיניו מהספרים, ומסתכל אני ואנה, עקבתי אחריו איך הוא מעיין, איך הוא פותח עוד ספר, איך רושם עוד דבר. יש לנו גדול כזה בדורנו, אנחנו לא יודעים לכבד אותו, לא יודעים להעריך אותו. איך אנחנו נעיז לחלוק על דבריו? איך יבוא מישהו אחר לכתוב על מישהו אחר מרן? יש מרן אחד, אין שני מרן. הוא מרן. אנחנו, אפילו שהיינו נוהגים כמנהג הבן איש חי בבית מור אבי, אבל היום בדורנו, אחרי שנתפרסם מרן רבנו עובדיה יוסף, והוא גדול הגדולים, הוא גאון הגאונים, הוא זקן שבחבורה, נשיא הסנהדרין, מי יכול להמרות את פיו? מי יכול לצייץ לידו? מי יכול לעבור על דבר אחד מסברתו מדבריו? כל דבריו כגחלי אש, דבריו מסיני. אנחנו נכבד את כל גדולי הדור האחרים, את כל החכמים האחרים, אבל ללכת, נלך רק בעקבותיו. לכן, כיוון שדבריו מסכימים לדברי גדולים, שכך הסכים הרב חידה, כך הרב הסכים רבי חיים פלאצי, כך הסכים רבנו אליהו מני, כך הסכים רבנו יוסף חיים, ויבדל חיים, עטרת ראשנו מרן מלכה, כך אמר, אנחנו נמשיך להתפלל באותו נוסח, נקדישך ונעריתך, וכן על זה הדרך, בברך שני גם כן שינו, לא הבינו מה כתוב בזוהר הקדוש בכלל. שינו את כל הנוסחאות של בריך שמה. אתה מוצא כמעט אין עמוד בלי איזה תקלה. אין איזה דף בלי איזה טעות. כותבים זה מדויק בתכלית הדייקנות, כמנהג הספרדים ועדות המזרח. ואגב, אני רוצה בהזדמנות הזאת ברשותך רבי אברהם, בקש בקשה מהמאזינים. אנא מכם, אני היום למשל קיבלתי ערימה של מכתבים.
כל בחור צעיר ששומע אותי ויש לו השגות על דבריי, כותב לי מגילות ארוכות, אין לי זמן לקרוא את המכתבים, תעשו לי טובה, ומתחננים שאענה להם תשובות. לפעמים אפילו לא הבינו את דבריי ולא עיינו במקורות שאני מצטט לפעמים בשידור. אז היום הרבה הצעירים יש להם חשק ללמוד תורה, אני מעודד את זה, אבל ברוב המקרים, ולא רק רוב, כמעט כל המקרים, אפילו לא הבינו מה אמרתי, וישר מחפשים איך לחלוק ומבקשים שאתן להם תשובה. אני לא, אין לי זמן לענות לכם תשובות, ואנה אל תלאו אותי במכתבים. היום קיבלתי 4 מכתבים, 4, שכל מכתב, מכתב אחד היה שם 19 שאלות. איך אני יכול לענות על כולם? ישבתי רק, כיוון שלא יהיה זה, עניתי בא, על אותו דף, כן, לא, עיין פה, עיין שמה, או לא הבנת, או אני לא הבנתי את מה שכתבת, ושלחתי לו את זה בדואר וחזרה. ויש כאלה שלא יכול לקרוא אותם ואין לי זמן לענות עליהם בכלל. בבקשה, אל תשלחו לי מכתבים, אני טרוד ראשי ורובי בצורכי ציבור, בלימוד התורה ובכל מיני עול שיש על צווארי, אני מבקש. אל תשלחו, אתם רוצים לשאול, תעלו לשידור, בכל הכבוד, מה שאני יכול אני אענה, אבל אותי בבית אין לי זמן אפילו לאכול. היום אכלתי ארוחת בוקר אחרי הצהריים, לפני שלחתי מוסף איזה משהו קל. מה אני אעשה? אין לי זמן, אין לי זמן לשום דבר, אז תסלחו לי, בהזדמנות הזאת אני מבקש לא לשלוח לי מכתבים הביתה, כי אין לי זמן אפילו לקרוא אותה. תודה. כן, כבוד הרב, הקדוש ברוך הוא ישמריך. אמן, וכן אמור. יש לך כוח ובריאות בעזרת השם להפיץ את התורה הקדושה. איקרי. כן, בבקשה, ברשות הרב, יצא להפיץ את התורה. איזה משהו טעים שאתה יודע לתת. תפדל.